אוקיי, אז יש לנו שאלות מהפייסבוק. אוקיי, אז שאלה 6. נתונה העתקה מ-R3 ל-R3, המודדת על המטריצה, מתי, אוקיי, אז מתי חד חד ערכיות ועל? אז אנחנו מדברים פה על חד חד ערכיות ועל, בואו רק נזכיר שכשההעתקות, כשהמימד של התחום והמימד של הטווח שווים, אז יש כמה דברים שאנחנו יכולים לדעת שלא היו מתקיימים אם התחום והטווח לא היו בעלי אותם ממדים, בסדר? אז למשל, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים, אז אם הממד של התחום שווה לממד של הטווח, כן, נניח שזה V וזה W, אנחנו יודעים אחד, אם ההעתקה היא על, אז זה גורר שהיא חד חד ערכית, ואם היא חד חד ערכית, זה כמובן ממש לא תמיד נכון, בסדר? אבל אם זה העתקה ליניארית בין מרחבים וקטוריים שיש להם את אותם ממדים, אז אנחנו יודעים את הדברים האלה. אם ההעתקה היא על, זה אומר שלא איבדנו, נניח פה הממד הוא 3, בסדר? אז אם ההעתקה היא על, זה אומר שלא איבדנו ממדים. יש סרטון על זה, בסדר? שנקרא, נדמה לי, יש סרטון על הקשר בין חד חד ערכיות ועל דטרמיננטות שמישהו שאל, אז כן, אבל אם סתם בשביל שיהיה לכם משהו לדמיין ויזואלית, אז אם ההעתקה היא על, כן, אם הממד פה שווה לממד פה, בסדר, אז אם ההעתקה היא על, זה אומר שלא איבדנו ממדים בדרך, בגלל שהממדים שווים לתקובת טווח, אז זה גם אומר שהיא חד חד ערכית. זה גם אומר שלא יכול להיות ששני וקטורים בלתי תלויים הלכו לאותו אחד, שזה בעצם כבר אומר שלא יכול להיות ששני וקטורי בסיס הלכו לאותו וקטור. בקיצור, אם היא חד חד ערכית היא על, אם היא על היא חד חד ערכית, זה דבר ראשון. דבר שני שאפשר להגיד, אני פשוט רוצה לעשות לכם מעין סיכום כזה של כשאתם, עצם זה שאתם רואים שיש לכם, שואלים על חד חד ערכיות ועל, ויש להם, לכם את אותם בסיסים, יש כבר כמה דברים עוד לפני שבכלל, כן, מסתכלים על המטריצה ועל השאלה, זה כבר כדאי שיהיה לכם בראש. אז הנה, עכשיו זה ישנו לכם בראש, נכון? כי אמרנו את זה. עוד משהו שבאמת, אם יש מטריצה מייצגת להעתקה, ויש, אז על, בסדר, אז בואו נגיד את זה ככה, על זה אם ורק אם חד חד ערכי, חד חד ערכי זה אם ורק אם על, וכל זה נכון. כדי לבדוק את כל זה, אפשר פשוט לבדוק שהדטרמיננטה שונה מ-0. אם הדטרמיננטה שונה מ-0, זה אומר שבדירוג לא מתאפסות שורות, בין השאר זה אומר שהגרעין מכיל רק את איבר ה-0, אז אוקיי, אז המטריצה מייצגת, הדטרמיננטה שונה מ-0, אז אם ורק אם, חד חד ערכית ועל, שזה גם אומר הפיכה. שוב, זה במקרה שהממדים של התחום והטווח שווים, כל מה שאני אומרת. חלק מזה נכון גם כשלא, אבל כרגע זה ספציפית לשאלה הזאת. מה עוד אנחנו יכולים להגיד? הגרעין, אם הוא שווה לאיבר האפס בלבד, שאני מזכירה, זה אומר שהממד של הגרעין, כן, אז קרט שווה לאפס בלבד, לאיבר האפס בלבד, זה אומר שהממד של קרט הוא אפס, הוא לא אחד. כי 0 זה נקודה, זה לא כמו שהייתי אומרת שקר-T שווה ל-1-0-0 סתם, כן? זה וקטור שפורס במד שלם, כי אם אני אכפיל אותו בסקלרים אני אקבל המון וקטורים נוספים, כל הוקטורים מהצורה A-0-0. וקטור ה-0 לצורך העניין במקרה שלנו זה ייראה ככה, לא פורס שום דבר חוץ מאשר את עצמו, בסדר? אז אם יש לי הספן של וקטור ה-0 זה וקטור 0 בלבד, זה נקודה. זה איבר אחד בלבד, לא מרחב מממד אחד. בסדר? אז אם הגרעין של T הוא 0, שזה כמו מכיל את איבר 0 בלבד, שזה כמו להגיד שהממד שלו הוא 0, זה אומר שההעתקה היא חד-חד ערכית. האמת שזה נכון, למשל, לא רק שהממדים שווים, אלא באופן כללי. אז זה אומר ש... מה אמרנו? אמרנו T חד-חד ערכית. במקרה שלנו זה יגיד כבר גם שהיא על, כי הממדים שווים. אבל בואו נגיד ככה, ברגע שיש לכם מטריצה מייצגת, אז זה הכי, הכי נוח, נכון? שוב, אבל תלוי מה שואלים, לפעמים אנחנו צריכים לבנות את המטריצה, לפעמים אנחנו יודעים כל פעם נתונים קצת אחרים. במקרה שלנו, 4 נכון באופן כללי, במקרה שלנו,
אחד ושתיים נכונים רק שזה אותם ממדים, אז במקרה שלנו, אם הדטרמיננטה תהיה שונה מאפס, זה יגיד שהיא גם חד-חד ערכית וגם על. אגב, כל הקטע הזה של דטרמיננטה, זה משהו שאפשר לבצע רק כשהממדים של התחום והטווח שווים. האמת שככל שאני חושבת על זה יותר, אולי באמת כדאי להגיד באופן מסודר מה כל הדברים שאנחנו יודעים או לא יודעים שאנחנו רוצים לבדוק חד-חד ערכיות ועל. אתם יודעים, חכו שנייה, אני אכתוב את זה מסודר ואז אני אתחיל את התרגיל. אוקיי, אז כתבתי פה איזה מין סיכום של הדברים שעלו על דעתי כרגע, אני מקווה שזה קצת סדר. אז מה קורה כשהממד, ויש לי התקה מ-V ל-W, מה קורה כשהממד של התחום שווה לממד של הטווח? חד חד ערכית אם ורק על, כן, סוברת זה אנחנו יודעים. אם הדטרמיננטה שונה מ-0 היא חד חד ערכית ועל, זה אומר הפיכה. אם הדטרמיננטה שווה ל-0 היא לא חד חד ערכית ולא על, וכמובן לא הפיכה. כאשר הגרעין שווה לאיבר האפס בלבד, אז היא חד חד ערכית ועל, כן, זה אומר חד חד ערכיות במקרה הכללי, אבל במקרה הזה שהממדים שווים זה גם אומר על. אם הגרעין שונה מאפס, אז היא לא חד חד ערכית, ובמקרה הזה זה יגיד שהיא גם לא על. מה קורה כשהממד של V גדול מהממד של W? אז מה שצריך להיות לכם בראש זה מין תמונה כזאת. נניח פה בסיס מממד מספרה, זה בכלל ממד 3 נניח וזה 2. אז חד חד ערכי זה לא יוכל להיות, כן, כי זה לא חייב להיות שש... קיצור, אני פה אמרתי שאני אגיד רק את השורה התחתונה. זה מה שצריך להיות לכם בראש, והנה השורה התחתונה. אם הממד של V גדול מהממד של W, היא בטוח לא חד חד ערכית. זה אומר שבטוח הגרעין שונה, הוא לא רק איבר האפס, יש בו עוד איברים. שימו לב, אם הממד של התמונה שווה לממד של W, שזה אומר במקרה שלנו, למשל, שהצלחתי, כן, הרעיון הוא שהאם הצלחתי לחסות את כל W, נניח W היה ממד 2, אז הצלחתי לחסות את כל הממד, את כל השני ממדים. אז אם הממד של התמונה שווה לממד של הטווח כולו, אז היא כן על. אם הממד של התמונה קטן מהממד של הטווח, נניח שכל וקטורי הבסיס היו הולכים לאותו איבר, וזה היה נשאר לי פה מרחב מממד אחד, זה אומר שהממד של התמונה קטן מהממד של הטווח, זה אומר שהיא לא על. מה זה רנק A? אני מזכירה שהעמודות של המטריצה המייצגת זה קבוצה פורסת לתמונה. הדרגה של A זה כמה שורות שונות מ-0 נשארו אחרי דירוג, שזה גם כמה עמודות שונות מ-0, כאילו כמה עמודות עם איבר פותח, כמה שורות עם איבר פותח נשארו, שזה אומר כמה וקטורים פורסים את התמונה אחרי שהעפתי את האלה שתלויים. בסדר? אז הדרגה של A אחרי דירוג, מספר השורות השונות מ-0, זה הממד של התמונה. אם זה שווה גם לממד של הטווח, אז היא על, ואם זה לא, אז לא. זה בעצם כמו זה. במקום להגיד את הממד של התמונה, אפשר להגיד את הדרגה של A. כן, אלה קצת יותר קשים כרגע, אבל אני בכל זאת אומרת אותם, יכול להיות שאני צריך להסביר אותם שוב. תשימו לי הריים, כן? אם תרצו לפרט על אחד מהסעיפים פה. אם הממד של V קטן מהממד של W, שזה אומר, כן, למשל, אתם יכולים לדמיין לעצמכם משהו כזה, שפה יש לי בסיס עם שני איברים ופה יש לי שלושה, אז זה בטוח לא יהיה על. אני לא אצליח לחסות מרחב מימד 3 על ידי מרחב מימד 2, אז זה לא יהיה על. זה יכול להיות חד חד ערכי, וזה יכול גם לא להיות חד חד ערכי. אז אם הגרעין הוא איבר האפס בלבד, זה חד חד ערכי. אם הגרעין יותר מאיבר האפס, זה לא חד חד ערכי. עכשיו, כמו שפה אנחנו מסתכלים על השורות שנשארו אחרי דירוג, כן, שימו לב, גם העמודות של המטריצה, זה קבוצה פורסת לתמונה, ופתרון המערכת ההומוגנית זה נותן את הגרעין. בסדר? אז את שני הדברים האלה אנחנו מוצאים מהמטריצה רק בצורות שונות. אם אני רוצה לדבר על הגרעין, אז הממד של הגרעין יהיה מספר השורות שהתאפסו ב-A אחרי דירוג. הממד של התמונה יהיה מספר השורות שנשארו אחרי דירוג, מספר האיברים הפותחים. הממד של הגרעין יהיה דווקא מספר השורות שהתאפסו. דרך אחרת להגיד את זה, זה מימד מרחב הפתרונות של המערכת AX שווה 0. זה המימד של הגרעין. אני מאמינה שהמשפט הזה כרגע לא הכי ברור בעולם. זה לא רלוונטי לשאלה הזאת, ושוב, אם תרצו הסבר בסרטון נפרד, אז תגידו לי.
עכשיו אני חוזרת לשאלה שהייתה פה למעלה. אוקיי, עוד לא התקנו אותה, בוא נראה מה השאלה. אוקיי, אז מתי ההעתקה תהיה חד חד ערכית? עכשיו, אחרי שאמרתי כל הדברים האלה, אז אמרתי פשוט, אני עוד לוקחת דטרמיננטה ובודקת מתי הדטרמיננטה שונה מאפס. כשהיא שונה מאפס, ההעתקה תהיה גם חד ערכית וגם על. וכשהדטרמיננטה שווה לאפס, ההעתקה תהיה לא חד חד ערכית ולא על. בסדר? אז בואו נעשה את זה, בואו נחשב עכשיו את הדטרמיננטה. אוקיי, אז התחלתי לחשב את הדטרמיננטה. אני מוציאה מהשורה האמצעית 2 אלפא. נשאר לי 1 2 אלפא מינוס 2 אלפא. הוצאתי החוצה. עכשיו פה אני ממש מחשבת כבר את הדטרמיננטה לפי הגדרה. אז בואו רק נכתוב את הסימנים. בסדר? זה פלוס מינוס פלוס. מינוס פלוס מינוס. פלוס מינוס פלוס. בסדר? ואני מחשבת אותה לפי השורה למטה. אז זה אלפא בריבוע ופלוס. השני אלפא יוצא החוצה. אלפא בריבוע כפול אני מוחקת שורה ועמודה. אז יש לי את הדטרמיננטה הזאת פה. עכשיו יש לי מינוס מינוס 2 אלפא, אז פלוס 2 אלפא, כפול אלפא 1 מינוס אלפא מינוס 2 אלפא. אלפא 1, ועכשיו צריך לחשב את הדטרמיננטה. אז פה יש לי מינוס 2 אלפא, פלוס 2 אלפא בריבוע. אז זה 2 אלפא בריבוע מינוס 2 אלפא. ופה יש לי מינוס 2 אלפא, פלוס, כי זה מינוס מינוס פלוס אלפא. אז זה אלפא מינוס 2 אלפא. אוקיי, אז המשכתי קצת, אז לא זוכרת מאיפה הסברתי, פה הוצאנו 2 אלפא, אז נשאר לנו, אז חישבנו פה, חסמתי שורה ועמודה, כי לפי השורה התחתונה, זה אלפא בריבוע כפול הדטרמיננטה הזאת, מינוס מינוס 2 אלפא ועוד 2 אלפא כפול הדטרמיננטה הזאת, של אלפא מינוס אלפא, 1 מינוס 2 אלפא. אוקיי, אז יש לי 2 אלפא, מפה אני מוציאה עכשיו, הדטרמיננטה פה זה מינוס 2 אלפא, מינוס מינוס 2 אלפא בריבוע, זה 2 אלפא בריבוע מינוס 2 אלפא, הדטרמיננטה פה זה מינוס 2 אלפא בריבוע, מינוס 2 אלפא בריבוע פה, פלוס אלפא, אז זה זה. עכשיו אני מוציאה, שימו לב, יש לי פה אלפא, יש לי פה 2 אלפא, פה יש לי עוד אלפא שאני יכולה להוציא החוצה, אתם יודעים, בואו נעשה עוד שלב, פשוט זה 2 אלפא כפול, יש לי פה אלפא בריבוע, כפול 2 אלפא בריבוע מינוס 2 אלפא, אז אני יכולה להוציא, אז יש לי אלפא בריבוע כפול 2 אלפא, אז זה 2 אלפא בשלישית, כפול אלפא מינוס 1, הוצאתי מהכתום 2 אלפא, אז זה אלפא מינוס 1, ועוד 2 אלפא, אני יכולה להוציא פה אלפא, זה ועוד 2 אלפא בריבוע. 2 אלפא, והוצאתי פה אלפא, כפול 1 מינוס 2 אלפא. בסדר? אז אני יכולה להוציא 2 אלפא בריבוע מחוץ לסוגריים, ואז יהיה לי פה 4 אלפא בשלישית. בסדר? יש לי פה 4 אלפא בשלישית, ומה יישאר לי בתוך הסוגריים? פה יישאר לי אלפא כפול אלפא מינוס 1, שזה אלפא בריבוע מינוס אלפא. פה אחרי שהוצאתי 2 אלפא בריבוע, יישאר לי 1 מינוס 2 אלפא. אז זה יהיה ועוד 1 מינוס 2 אלפא. ועוד 1. תבדקו אותי, בסדר? יש לנו תואר בחישוב. זה מקסימום שימו לי הערה. ועוד 1 מינוס 2 אלפא. אוקיי, אז יש לנו אלפא בריבוע מינוס 3 אלפא ועוד 1. אז יש לי 4 אלפא בשלישית. אלפא בריבוע מינוס 3 אלפא ועוד 1. בסדר, עכשיו, כאשר זה שווה 0, אז בואו נעשה את זה ככה. יש לי עכשיו שתי אפשרויות. כאשר זה שווה 0, שזה אומר אלפא שווה 0, או שורש של המשוואה הזאת, אז כאשר זה שווה 0, היא לא חד-חד ערכית ולא על. כאשר זה שונה מ-0, כן חד-חד ערכית, וכן על. בסדר, אז אני מקווה שתזרו עם הסעיף הזה, אני רוצה רגע להסתכל על הסעיף ג', עבור אלפא שווה 2, יצאו שני וקטורים שונים, V1 שונה מ-V2, כך ש-T-V1 שווה ל-T-V2. בסדר, מה שצריך לעשות פה זה להציב אלפא שווה 2 בכל אלה,
טוב, בואו לפחות נתחיל את זה, בסדר? אז אני מציבה רגע אלפא שווה 2 ואני רוצה לראות איזה מטריצה מתקבלת. אוקיי, אז זה מה שמתקבל כשמציבים 2. עכשיו, מה הייתה השאלה? מיצוב וקטורים שונים שהתמונה שלהם הייתה תמונה. אז הכי קל זה למצוא שני וקטורים שונים שעוברים לוקטור ה-0, בסדר? ואז התמונה שלהם תהיה שווה. זה מתקבל על ידי פתרון המערכת ההומוגנית. פתרון המערכת ההומוגנית לא ייתן לי רק שני וקטורים שונים שעוברים ל-0, זה ייתן לי את כל הוקטורים שעוברים ל-0. אני אבחר שניים כאלה והתמונה שלהם תהיה 0. לכן, עבור כל שני וקטורים בגרעין, ה-t שלהם שווה 0, ולכן ה-t של v1 יהיה שווה ל-t של v2. אז רק צריך לפתור פה את המערכת ההומוגנית. בסדר? אז אני שוב, אני מדרגת. אוקיי, אז זה מה שמתקבל אחרי דירוג, וכמובן שהשורה הזאת עכשיו מתאפסת, יש לנו 2, 1, מינוס 2, 0, 0, 6, מינוס 4, 0. אני עשיתי R3 ועוד R2, אז השורה השלישית התאפסה. ואפשר, אם רוצים, לחלק ב-2 פה ולקבל 2, 1, מינוס 2, 0. 0, אפשר, כן, לחלק ב-3, 0. סליחה, אחד עם שתיים, 0, 3, מינוס 2, 0, 0, 0, 0, 0, ואם אני רוצה עוד טיפה לפשט, אני יכולה להחסיר שורה שנייה משורה ראשונה, ואז אנחנו נקבל 2, 1, מינוס 2, 0, לא, אני מחסירה שורה משורה ראשונה את שורה שנייה, ואז אני מקבלת פה 2, מינוס 2, 0, 0, 0, 3, מינוס 2, 0, 0, 0, 0, 0. ועכשיו יש לי כבר את האוסף, מרחב הפתרונות, כן? זה נקרא מרחב הפתרונות. אוסף פתרון של המשוואה. זה המקדם של x, זה המקדם של y וזה המקדמים של z. אז אני מקבל את z שווה ל-t, 3y שווה ל-2t, 3y שווה ל-2z שזה 2t, ו... 2x שווה ל-2y. כן, אז y שווה ל-2 שליש t. אז 2x שווה ל-2y. זאת אומרת כמו x שווה ל-y, אז x שווה ל-2 שליש t. זאת אומרת, אוסף הפתרונות הוא 2 שליש t, 2 שליש t ו-t, שזה אומר t כפול 2 שליש, 2 שליש ו-1. בסדר? אז הנה למשל וקטור שעובר ל-0. כמובן גם וקטור ה-0 עובר ל-0, אז לשני הוקטורים 2 שליש, 2 שליש ו-1 ו-0, 0, 0 יש את אותה תמונה. שניהם עוברים לוקטור 0. אז אני מקווה שזה היה ברור, זה כבר קצת הרבה זמן בשביל שאלה אחת, אז בואו ניתן לכם להקל. וכל שאלה שיש לכם בקשר לדברים שאמרתי, אתם יכולים לשים לי, רק תשימו תמונה של הסרטון, כי אני כבר לא אזכור מה מדובר. אני בסרטון הבא אפתור את יענה על התפעות שלה, על השאלה הזאת, שהיא גם דף 10, תרגיל 3 ותרגיל 6. האמת שזה קצת מוזר, כי אם זה דף 10 וזה דף 10, אז איך זה ששניהם ששאלה 6 שלהם לא אותו דבר? טוב, אני לא יודעת מה זה השאלות האלה, זה אחלה שאלות, כן, אבל אני לא יודעת אם זה מתרגיל בית או שאולי זה... טוב, פה כתוב דף 10, אז כנראה שזה דף 10 וזה כנראה דף אחר, אז תכתבו לי איזה דף זה, סתם שאני אדע לכתוב בשם של הסרטון, שאם עוד אנשים צריכים עזרה, אז שיתו. אז יאללה, ביי.